שלום, אני עמית, שלום מיוטיוב. היום אני אראה לכם את האופנוע של התנינים. טוב, אז הנה האופנוע של התנינים. ככה הוא נראה. זה הסמל של התנינים. יש לו פה מחבולת קשי. אתם רואים את זה? שנייה, נפתח את זה. רגע. טוב, אז הנה יש בפנים קשי, אתם רואים? הנה קשי. אפשר גם לסגור את זה. פה יש תא לנהג. שנייה. מצטער על הרעש שלי הזה. האחים שלי בוכים שם. אז ככה. זה יכול גם להיסגר. זה התא לנהג. גם אם אתה עושה אחורה וקדימה, אתם רואים את הגלגלי טנק. עכשיו תסתכלו על הסכינים. אתם רואים גם הסכינים האלה זזים. תסתכלו, רגע. אז הוא גם יכול, זה ככה זה נראה מאחורה. מקבלים בזה שתי חוברות. הוא יכול לפתוח את הפה. יש לו פה ניבים, הוא יכול לבלוע אנשים. הוא יכול גם לסגור את הפה. יש לו גלגלי הרס. אתם רואים את זה? זה גלגלי הרס. וזהו, יאללה, ביי. בסרטון הבא אני אראה לכם את מקדש הפניקס.